טוב, ערב טוב, נשים יקרות, נשים צדקניות, יישר כוח. אני רוצה לומר קודם כל שיגיע, נברך שיגיע משיח, צדקנו במראה בימינו, אמן. יגיע מבשר אליהו, הנביא אליהו, תשבי אליהו, בלי נמראה במשיח בן דוד, אליהו נביא זכור לטוב. אמן כן יהי רצון. אני קודם כל רוצה להזכיר שדיברנו, אתם זוכרים שדיברנו על ברכות בואו נתרכז. השבת הזאת בעזרת השם שבת וישב. אתם יודעים שבת וישב זו שבת שנמצאת בדיוק באמצע חנוכה. לא, סליחה, לפני חנוכה. וישב, כן. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, זה בדיוק שבת שלפני חנוכה. בעזרת השם, בעזרת השם, אנחנו נדבר אולי טיפה בסוף השיעור על פרשת וישב, אבל אנחנו נתחיל בלכות סעודה, נסיים עם זה. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, שדיברנו על נטילת ידיים לפני הסעודה. גם ליחם. דיברנו, אבל זה היה בגלל התנורים. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, לא, זה נסגר, סגרה את התנורים. סגרה כבר, זה פשוט עד שזה... אני רוצה להקריא לכם את הדינים משולחן ערוך, קיצור שולחן ערוך של האדמו"ר הזקן. אני רוצה להראות לאלה ש... להראות לכם על נטילת ידיים בעזרת השם. וזה מאוד חשוב. נטילת ידיים שלפני הסעודה. אמרתי לכם שלפני המוצי עושים נטילה. אני רוצה להסביר לכם איך עושים את זה. תקשיבו. כתוב כך, הלכות נטילת ידיים מסעודה. כתוב, שיעור המים קשה לשער בצמצום וצריך לשפוך על כל יד מים בשפע. דאמר רב חיסדא. כבר אמרתי לכם את זה. אנא מסי מלח חפני מאיה ויהבו לי מלח חפני תיבות. זאת אומרת שנוטלים את המים, אבל מלוק, לוקחים את הקנקן ומלאים אותו מלא. אומרים שנוטלים ביד ימין, גם אפשר להעביר את זה ליד שמאל ולשפוך. היד הראשונה ששופכים עליה זה יד ימין. אבל שופכים בשפע ומרחיקים את האצבעות. בדרך כלל מעמידים את זה ככה ושופכים על כל כף היד בבת אחת את המים, ואז בבת אחת ביד השנייה את כל המים. מרימים את הידיים ומשפשפים אותם, ואז מנגבים. אז כן, כתוב כך, ויבואו המים על כל היד. דהיינו עד הקנש, זה לא כמו בבוקר. כתוב כאן עד הקנה של הזרוע ולא יישאר מקום בלי מים. לפני הלחם, זה סעודה לפני המוצי. ועל כן יפריד קצת האצבעות ויגביהם כלפי מעלה בכדי שיגיעו המים בכל אורך האצבעות ובראשן וברוחבן סביב. ויבוא המים בשפיכה אחת. ולכן אין ליטול ידיו מכלי שהוא צר, בגלל שאנחנו רוצים שכל המים יצאו בבת אחת. ונכון לשפוך על כל יד שתי פעמים. זאת אומרת, עשינו פעם אחת, אחרי שעשינו פעם אחת, פעם שנייה, עשינו, כלומר, פעם אחת ימין, פעם שמאל, משפשפים את היד, ואז אפשר עוד פעם, פעם ימין, ככה עושים, זה הנכון, ומשפשפים את היד. לאחר שנטל שתי ידיו, ישפשפם ביחד, והגביהם נגד הראש. כמו שאמר, כתוב ככה, כתוב, שאו ידיכם קודש, וקודם שמנגבן יברך. לפני שמנגבים את הידיים, מברכים על נטילת ידיים, בסדר? ואז מברכים על נטילת ידיים. מכל מקום בנטילת ידיים, כיוון שלפעמים אין ידיו נקיות קודם נטילה, לכן תקנו שבכל נטילת ידיים לברך אחר הנטילה. בסדר, אנחנו צריכים לשפוך, אם אנחנו עושים את זה פעמיים, צריך לעשות את זה בפעם הראשונה, לשפוך ימין, לשפוך שמאל, להרים, לשפשף, עוד פעם, ימין, שמאל, להרים, לשפשף, לברך, ואז לנגב את הידיים. עכשיו הייתה... היום הברכות שלנו היו לבטלה, לא... לא, חס וחלילה, לא ברכה לבטלה. מה פתאום? מה פתאום? מה פתאום? אני רק נותנת לכם איך שולחן, איך זה ממש... מה אנחנו מורגלים בלעשות דברים. שאנחנו ראינו, נהגנו ממישהו אחר לראות את זה, את ראית את זה ממישהו בעצמי. אין בזה בעיה. אני רק נותנת לכם עכשיו, מקיצור שולחן ערוך, שתראו בדיוק איך עושים את זה, איך זה הלכה למעשה. יתר על כן, דיברנו על הטבעות. אתם זוכרות? דיבר, איפה היא? הנה מור, הנה אני מביאה לכם, מילקוט יוסף. רגע, אני מביאה לכם, חיפשתי בשביל להביא לכם הכל, סליחה רק שם. כבר אמרתי שהכל, שלא יהיה טעות. אני רוצה לומר, תקשיבו, כתוב ככה, צריכה אישה, זה אני מדברת עכשיו על נטילה שלפני סעודה, לפני המוצי. צריכה אישה לנקות את ידיה קודם הנטילה מלכלוך שתחת הציפורן. צריכה אישה להסיר את הטבעת בשעת נטילת ידיים. ואישה, תקשיבו טוב, שאינה רגילה להסיר את הטבעת מעל אצבע בעת עשיית עוגה וחלה וכדומה, מותר לה ליטול את ידיה עם הטבעת. ואין זה...
אני מביאה לכם, זה קיצור, זה נשים יקרות, על פי ילקוט יוסף. אני רוצה להראות לכם שאנחנו נדע, שזה לא יתחשבו שהמצאנו מאיזשהו מקום, זה שולחן ערוך. וזה מתוך קיצור ילקוט יוסף, זה דינים לבת ולאישה. לכן כתוב ככה, באין זה נחשב לחציצה, למה? מאחר והיא עובדת עם הטבעת, הטבעת נחשבת כחלק מהיד שלה, ואם היא לא מוציאה אותה כשהיא עובדת זה לא נחשב חציצה. אפילו אם הטבעת מהודקת, ואם יש בטבעת אבן יקרה שדרכה של האישה להקפיד להסיר את הטבעת כדי שהאבן לא תתקלקל במים, זה נחשב כן חציצה. זאת אומרת שאם אישה מוציאה את הטבעת ומכינה את העוגה או את הקמח והכל, אז היא לא יכולה לעשות נטילה עם טבעת כי זה נחשב חציצה. ברור? בדרך כלל למה עדיף להוריד את הטבעת? כי כל הקבצק שנשאר גם נכנס בדיוק בין הטבעת, וזה גם לא בריא, זה יכול לגרום לזיהומים, אם יש חתך או משהו זה גם לא בריא. עדיף, נשים יקרות, שאנחנו מכינות קמח, כשאנחנו מכינות, נשים יקרות, בצק עדיף שלא תהיה טבעת על היד, זה עדיף שהיא לא תהיה, כי אתם יודעים הטבעת יש לו נטייה שמתחת לטבעת מצטברים כל מיני חתיכות של הבצק, זה מה שאמרתי, זה לא בריא. גם מים עושה את זה, וזה יכול לגרום לזיהומים, לכן עדיף. אז קודם כל את זה רציתי שתראו, שתשמעו, שלא... עושה וישאיר האמת בתוך הזה, מסכינה חיפשה ובישלה וכל דבר, והוציא את הטבעת ולא היה לה אמת. וכמעט כל אכל עוד פרקה בספור. כן. בואו נמשיך בנות, בואו. כתוב כאן פעמיים, אבל אם נהוג לך לעשות את המשיכותה, כן, אם כן, אני אומרת למה כתוב בשולחן ערוך. לא נורא, כבר נהוג בעצמו, אבל אני אומרת לך איך עושים בשולחן ערוך. גפי שולחן ערוך. נשים יקרות, תפתחו את החבוצה. בנות, בואו נפתח את החוברת בדף 9, בנות. למה דף 9? נעשה סקירה קצרה לפני שאנחנו נמשיך לדף הבא, כי אחרת זה יהיה קצת יותר מסובך. דיברנו על סולם עדיפויות בין הברכות, אתם זוכרים? עמוד 9, סולם עדיפויות בין הברכות. נשים יקרות, דיברנו על הפסוק בספר דברים, פרק ח', פסוק ח'. ארץ חיטה, שבעת המינים שבהם נתפרחה ארץ ישראל. אנחנו רואים פה שבעה מינים מן הצומח, שניים מהם קשורים לדגן, וחמישה מהם קשורים ממש לפירות. ארץ חיטה ושעורה, גפן ותאנה ורימון, ארץ זית, שמן ודבש. דבש הכוונה לדבש תמרים. בסדר? אני רושמת לכם פה תמרים. הדבש הכוונה היא לדבש תמרים, לתמרים. נשים יקרות, אנחנו מדברים מה קודם למה. כשיש לנו פה על השולחן מזונות, ויש לנו פרי אדמה, ויש לנו פורה פרי העץ, מה קודם למה? אנחנו מסתכלים פה בפסוק הזה, אנחנו רואים שמזונות חיטה ושעורה קודמים לגפן, לכן מזונות קודמים לפרי העץ. קודם כל מזונות. קודם מזונות. אחר כך עץ ואחר כך אדמה. אז הנה אנחנו חוזרים על זה עוד פעם. עוברים אחר כך. אם יהיה פרי קודם, אחר כך עשיתי מזונות. אני היה לי מהעוגה עשיתי מזונות. תראו, בנשים יקרות, עוגה, רגע תקשיבו, זה מה זה חשוב? זה א' ב', זה מה זה חשוב? העוגה, הבורקס, כל סוגי שאתם רואים פה, העוגיות, כל אלה בבצקים, זה נקרא קסנין, כל זה זה מזונות. כל זה זה מזונות. גם כשאתם קונות לפעמים, איך קוראים לזה? בייגל, אתם צריכים לשאול את בעל המקום אם זה מזונות או שזה המוצי, כי לא כל הבייגל הם המוצי, חלק מהם הם מזונות. צריך לשאול, גם כשקונים לחמניות, גם פיתות, צריך לשאול אם זה מזונות או המוצי, להיות בטוחים. ואם לא כתוב, לפעמים לא כתוב, את קונה את זה בשקית כזאת, הם מביאים לך בשקית, את לוקחת כאילו כמה, ואת ביחס לקונדיטוריה, אז את לוקחת, את לא כתוב לך, זה נמצא בשקית.
הכי טוב זה לשאול, לא להתבייש, לשאול. פשוט לשאול אם זה מזונות או המוצי. עכשיו אנחנו מסתכלים על זה, אז קודם כל אנחנו מתחילים מה קודם למה מזונות קודמים לפרי העץ. בואו נשים כאן פרי העץ. עכשיו עשיתי טעות. עכשיו, פרי העץ קודם לפרי האדמה. פרי העץ קודם לפרי האדמה. נשים יקרות, פרי העץ קודם לפרי האדמה. זה בסדר, אני מבינה. נשאל את השאלות, עדיף שנשאל אותם עכשיו. פרי העץ קודם לפרי האדמה. פרי האדמה קודם לשעקול. אבל אם יש לכם גפן ושעקול, הגפן, בורא פרי הגפן קודם לשעקול. אם יש לכם יין ואתם עתידים לי שאתם יודעים שאתם תשתו מהיין, קודם תברכו על היין, הגפן, ואחר כך תברכו על מיצים אחרים שעקול. כי הגפן קודם לשעקול, בסדר? זה סדר, בתוך סדר עדיפויות. עכשיו... הגפן לא קודם לעץ. כתוב, כתוב, אני כתבתי בעמוד 9, הנה. כתוב שם הגפן קודם לעץ, לא? הגפן קודם לעץ. הגפן קודם לעץ. זה, לא, פה זה כאן, זה פרי העץ. כל זה פרי העץ. זה פה ענבים, זה ענבים. חשבתי שגם חוץ מזה שבענבים זה עץ. הגפן, הגפן קודם לשעקול, בתוך הברכות של הכל. אומרים, אם אתה אומר, שמעתי שבגלל זה אני זוכרת את זה כל הזמן, זה מגע אש. מזונות, ואחר כך גפן ואש. אדמה ושעקול. נכון. אני זוכרת לפי זה. ולכן הגפן קודם לשעקול, ואם יש לך, ואם... גפן זה כן. גפן, גפן קודם לכל, אבל את מברכת, אני יש לך עכשיו ענבים על השולחן. אני מדברת על מיץ ענבים. קודם מברכים על הגפן. אחר כך מברכים. כן, קודם כל מברכים על הגפן. בכל מקרה, אמרת לכם, יש שתי ברכות שם. אם אמרת לי, בארוחת שבת דווקא הגפן יותר חשובה. למה? כי יש שתי... אני אסביר לכם למה. לא, אבל זה יותר מזה. נשים יקרות, תקשיבו, אני אתן לכם קצת מה... מהחומש, תסתכלו למה הגפן והלחם קיבלו שניהם ברכה מיוחדת. קיבלו של שבת. אבל למה? למה דווקא הם? לחלטו. למה לחם? למה בורא פרי האדמה? סליחה, המוצי לחם מן הארץ והגפן. תביאו לי להתרכז, אז בואו נקשיב, בואו נתרכז רגע, שנוכל להספיק. אז זה יהיה מובן לכולם. נשים יקרות, תקשיבו, זה מה זה חשוב. למה הלחם ולמה הגפן קיבלו? רשמתי לכם בחוברת ששניים קיבלו ברכה מיוחדת. כי כשאנחנו אומרים העץ, אנחנו קולים את כל מה שמהעץ, אנחנו אומרים בורא פרי אדמה, אנחנו קולים את כל מה שמבורא פרי אדמה, אנחנו אומרים מזונות, אנחנו קולים את הכל, אנחנו אומרים שהכל, אנחנו קולים את כל המיצים, אבל הגפן קיבל ברכה מיוחדת, והחיטה קיבלה ברכה מיוחדת. כאילו הלחם קיבל ברכה, שני דברים קיבלו ברכה מיוחדת. למה? אנחנו מקדשים עליהם בשבת, ואתם זוכרים שמלכי צדק, מלך שלם יצא לקבל את אברהם אבינו, אתם זוכרים? אחרי המלחמה של אברהם אבינו ברבד, הנה, בואו בואו אני אגיד לכם. אל תזרחי, רגע בנות, בואו, אני אזכיר לכם, אני אזכיר, זה בסדר, בנות. ישר כוח שיודע, מלכי צדק מלך שלם, כי זה שם בנוח. נשים יקרות. בואו אני אגיד לכם. ישנו אותי פעם. בנות, בואו אני אסביר לכם. אז תקשיבו, תקשיבו. תמשיכו, תקשיבו. בנות, תקשיבו. כשקיבל אותו מלכי צדק מלך שלם, אברהם אבינו, אתם זוכרים, שבאו להגיד לו, בא אליו להגיד לו, שלוט שבוי בידי ארבעה מלכים. אתם זוכרים, ברה, מלך סדום, היה שבוי ביניהם. אז היה שבוי בידי ארבעה מלכים, באו והודיעו לו לאברהם אבינו, הוא הלך, נלחם בארבעת המלכים וניצח אותם. כשהוא חזר בחזרה, מלכי צדק מלך שלם, שהוא שם בן נוח, מלך שלם, זאת אומרת שלם זה ירושלים. שלמה נקראת ירושלים ירושלים? כי אברהם קרא לה יראה, ומלכי צדק קרא לה שלם, ביחד זה ירושלים. חברו ביחד ירושלים. אבל השם של ירושלים משתנה בביאת המשיח, זה לא יהיה השם שלה. היא השם שלה עכשיו. עכשיו אני רוצה לומר לכם, בלי נדר, אני רוצה לומר לכם, בלי נדר, תקשיבו נשים יקרות. אז אנחנו יודעים שמלכי צדק קיבל אותו במה? כתוב שם בלחם ויין. אז איך זה יכול להיות? אנחנו מקדשים על לחם ויין בערב שבת. מלכי צדק מקבל אותו בלחם ויין, נכון?
ואני אומרת לכם שיש ברכה מיוחדת ללחם ויין, בנפרד, אנחנו לא יכולים לשים משהו שכולל את כולם, גפן זה גפן, והמוצי זה המוצי, זה רק לחם. אז תראו כמה זה יפה, אתם יודעים למה? מאחר וזה החטא של האדם הראשון. אנחנו עושים תיקון בערב שבת, שאנחנו מברכים על הלחם, מברכים על היין, עושים תיקון לאדם הראשון. בעצם האכילה, כי מה עשה האדם הראשון? הוא אכל מעץ הדעת. יש כאלה אומרים שהוא אכל, הוא אכל מלחם. יש כאלה אומרים שהוא אכל מגפן, זאת אומרת ששחטה לו גפן, היא שחטה לו ענבים ועשתה לו יין שישתה. ויש כאלה אומרים שהוא אכל תאנה. לכן אנחנו עושים את התיקון של אדם הראשון בלחם וביין. תראו כמה זה יפה. מאחר ואברהם אבינו היה תיקון של אדם הראשון, מלכי צדק קיבל אותו בלחם ויין. אז הוא גם עשה עוול שנתן לנו לסבול, וגם כולנו מברכים אותו. עכשיו אנחנו עושים תיקון. אנחנו עושים תיקון לאדם הראשון, הוא לא עשה. תדעו לכם שהקדוש בטח שאנחנו... אנחנו ניצוצות של נשמות של אדם הראשון, אדם הראשון היה נשמה אחת. כולנו יצאנו ממנו. אנחנו כולנו, נשים יקרות, כולנו, הנשים מגיעות, הן ניצוצות של נשמה של חווה. וכל הגברים מגיעים מהאדם, כולנו נשמה אחת, אנחנו נראים כחלקיקים, כולנו שייכים לנשמה אחת. בעצם כשהם אכלו, אנחנו אכלנו, ברור לכם, נשים יקרות, כשהם אכלו, וחטאו בעץ הדעת, זה אנחנו אכלנו וחטאינו בעץ הדעת, כי אנחנו ניצוצות של נשמה שלהם. זאת אומרת שאנחנו חלק מהחטא, אז באנו לתקן. איך אנחנו מתקנים? על ידי קידוש בערב שבת, בלחם, ביין. את גם של חנוכה, אנחנו נדבר על זה בעזרת השם. מלכי צדק, מלך שלם. והוא היה שם בן נוח. עכשיו בואו נמשיך, נשים יקרות. צדיק הוא היה. אני רוצה לומר לכם, אמרתי לכם בשיעור שעבר, ואני רק חוזרת את זה בקצרה, זה מאוד חשוב, בנות. אם יש לכם כמה, תקשיבו, אז אתם... אנחנו לא ילדים קטנים. תקשיבו, נשים יקרות, אם יש לכם כמה פירות, לדוגמה, אני אתן את פירות, אבל זה אותו דבר לגבי מזונות, בואו נגיד מזונות. יש לכם כמה מזונות פה על השולחן, ואתם רוצים לברך, אתם רוצים לברך על לכלול את כל המזונות. אתם מסתכלים על השולחן, אתם אומרים, הבורקס והעוגות, אני רוצה לכלול אותם בברכה. וכדי שלא תהיה ברכה לבטלה, כבר אמרתי לכם, כי אסור לשאת את שם השם לשווא. לכן אני מחליטה מה אני אוהבת הכי הרבה מהמזונות, אני לוקחת את זה, וזה לא במקרה שאני לוקחת את זה, כי זה התיקון שלי. שהיד שלי נשלחת דווקא לדבר מסוים, זה תיקון שלי. הבעל שם טוב זכותות הגן עלינו אומר בפירוש שאין, אמרת לכם אין מקרה. כי מקרה זה רק מהשם. אמרת לכם מקרה, מקרה בעברית שאנחנו כותבים זה רק מהשם. אתם רואים? זה אותם אותיות. זה רק מהשם. אין כזה דבר מקרה. אין מקרה בחיים. הכל מלמעלה נכתב. הכל מהקדוש ברוך הוא. לכן נשים יקרות, תשימו לב, אנחנו לוקחים ואז אנחנו מברכים מיני מזונות ויוצאים בכוונה, עושים כוונה שכל המזונות על השולחן אנחנו נזדקנו בזה. אותו דבר לגבי הפירות. עכשיו מה קורה אם בתוך הפירות שיש לדוגמה ענבים, יש או תמרים או שיש תאנה או שיש רימון. עכשיו גם אם הפרי הזה לא חביב אלינו הכי הרבה, כי אני אמרת לכם את העיקרון של החביבות, מה קודם למה. גם אם זה לא חביב, אבל עדיין שבעת המינים של ארץ ישראל קודם לכל. זאת אומרת שאני אקח קודם כל ענב או תמר או תאנה או רימון, אני קודם כל אקח את זה ביד, אני אברך קודם כל על זה או זית, אני מברך קודם כל על זה, ואני אכוון שכל היתר יוצא דרך חובה מזה. אני מברך את בורא פרי העץ, אבל קודם זה אפילו שזה לא הכי חביב עליי. אבל קודם כל שבעת המינים שבהם נתברכה ארץ ישראל. אם עשיתי את זה וברכתי ויצאתי ידי חובה ובכל זה התבלבלתי ובאתי לקחת עוד פרי או עוד מזונות, באתי לקחת והתחלתי להגיד את הברכה ואני פתאום נזכרתי, אבל כבר עשיתי, זה ברכה לבטלה, כי זה נקרא לשאת את שם השם לשווא, וזה עבירה חמורה, כי הקדוש ברוך הוא לא בוחר. אמרתם להגיד משהו, לא? כן. אז צריך להגיד, נגיד התחלתם ברוך אתה השם, נגיד התחלתם ברוך אתה השם, ואז עצרתם, פתאום הבנתם, אבל כבר ברכתי על זה, ואסור לי לחזור על הברכה עכשיו. אז במקום לסיים בברכה, כאילו בורא פרי העץ או בורא פרי האדמה, שזה ברכה לבטלה עד הסוף, כבר הזכרתם את שם השם, תגידו, למדני חוקיך. למדני חוקיך. אי אפשר להגיד רק סליחה וזהו, טעיתי פעם. לא, מאחר, נסעת את שם השם, למדני חוקיך, תזכרי, תרשמי את זה. תרשמו את זה בחוברת, כן.
ועכשיו אני רוצה לומר לכם, ואם אמרתם את כל הברכה, אם אמרתם את כל הברכה, ואמרתם ברוך אתה השם, בורא פרי העץ, אמרתם את הכל, ואתם כבר יודעים שאמרתם אותה, וזה ברכה לבטלה, בדיוק, אתם אומרים ברוך, שם, כבוד, מלכותו, לעולם ועד. זה אם אמר בטעות את כל הברכה. על מנת לא לעשות את שם השם לשווא, כן. גם כן. אז תגידי, תגידי. אבל נגיד כבר אחת חצי ממה שדיברת, אז זה לא ברכה. אז את יודעת מה, את צריכה גם לשאול רב על זה. אם אמרת ברכה לאחרונה וכבר אכלת חצי מזה, זהו, אז אני רוצה להזכיר לכם, בנות, ברגע שמתחילים, אז את תראי שלבד, לאט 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 לאט, את תזכרי, את לא תאמיני איך את תזכרי, את אפילו תלמדי אחרים בעזרת השם, תפתחי, את תראי, ולקרוא את זה, לקרוא עוד הפעם ועוד הפעם, עד שזוכרים את זה, והקדוש ברוך הוא נותן סייעתא דשמיא. אם תדעו לכם, יגעת ומצאת טעמים. אם אדם מתאמץ, הוא גם מוצא ומקבל את הכל. 101. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, בואו נמשיך. בדף 9. אז דיברנו על חביבות, ואמרת לכם שבעצם שבעת המינים של ארץ ישראל קודם, קודם כל הם קודמים, הם נמצאים על השולחן. זית, אין שום משמעות שנשאר עם זית, אני חושבת שכן. מה זה? זה משבעת המינים. זה שבעת המינים. זה מזה שזה מדליקים בו נרות, וזה... לא שמן זית, זית עצמו. אנחנו נדבר על שמן זית בלי נדר בחנוכה, בסדר? בואו נמשיך כשנגמור. יש לזה משמעות מאוד גדולה על מי שאוכל זית, ומי ששותה את השמן של הזית, ומה ההבדל ביניהם. אבל בלי נדר, נשאיר את זה עכשיו לכיוון חנוכה. כן, שנעשה... בואו נמשיך. תעברו לעמוד 10. עכשיו, בבקשה, תעקבו איתי, כי זה מה זה חשוב. תסתכלו, לגבי סדר הברכות, זה כאן. אתם רואים? לגבי סדר הברכות, דיברנו עד לפה. עכשיו אנחנו ממשיכים. תקשיבו, וזה מה אתכם צריך להתרכז בשביל להבין את זה. לגבי סדר הברכות על הפירות משבעת המינים. ברגע שיש לנו על השולחן פירות משבעת המינים ועל כמה סוגים של פירות משבעת המינים, בסדר? קבעו חז"ל את הכלל הבא, כל המוקדם בפסוק זה מוקדם לברכה. במסכת ברכות דף מ"א כתוב ככה, מונה התורה את שבעת המינים לפי סדר חשיבותם. חיטים חשובים יותר מסעורה, סעורה חשובה יותר מגפן, גפן חשובה יותר מתאנה ותאנה חשובה יותר מרימון. תקשיבו טוב, כן, בדיוק לפי סדר שכתוב בדברים, פרק ח' דף ח', בדיוק כמו שכתוב כאן, ארץ חיטה או שעורה וגפן ותאנה ורימון, ארץ זית, שמן ודבש. עכשיו בואו נמשיך, ולכן יש לברך על הפירות לפי סדר זה. כלומר, אם יש לכם על השולחן, יש לנו גפן, תאנה ורימון, אנחנו קודם כל נברך על הגפן, בסדר? אם לא, אז התאנה. כן, ואם יש לנו לדוגמה תאנה ורימון, נברך קודם על התאנה, אחר כך, והרימון יצא דרך חובה עם התאנה. בסדר זה חשוב, כאילו הסדר שמופיע, צריך לזכור את הפסוק הזה. אבל ככה זה נמצא. איפה התמרים? התמרים זה פה, שמן זית ודבש, דבש זה התמרים. תרשמו לכם בפסוק, זה לא רשום בפסוק. זה התמרים. טוב, נשים יקרות, כתוב כך. אולם כיוון שהתורה כתבה כאן פעמיים, תקשיבו. אתם תשאלו אותי, אבל כתוב בתורה פעמיים ארץ, נכון? זה כתוב לכם. אולם כיוון שהתורה כתבה כאן פעמיים את המילה ארץ, קובעים את חשיבות הפירות לפי סמיכותם למילה ארץ. תסתכלו איתי על מה שכתוב, אז כשאתם תקראו את זה אתם תבינו מה כתוב. זה ארץ ראשונה וארץ שנייה, נכון? פעמיים כתוב כאן ארץ. זאת אומרת שלפי הסמיכות שלהם, לדוגמה, לבריאות, נפסק בשולחן ערוך. כל הקודם בפסוק ארץ חיטה או שעורה קודם לברכה, וארץ בתרה, ארץ בתרה כוונה הארץ האחרונה, בתרה בארמית זה הארץ האחרונה, וארץ קמה זאת הארץ הראשונה, בסדר? זה שתיים וזה אחד. כשאתם רואים אצלי פה בתרה וקמה הכוונה היא לראשונה ואחרונה. אני אפילו כתבת לכם את זה בסוגריים. אז כתוב ככה, לדוגמה יש לנו תמרים, אנחנו אמרנו תמרים קודמים, בואו נסתכל, יש לנו לדוגמה תמר, ויש לנו, כאן תמר ויש לנו גם ענבים, בואו נסתכל תמר וענבים. בואו ניקח, יש לנו תמר על השולחן, זה הדבש תמרים, ויש לנו גם ענבים שזה גפן. נכון? נכון? אז מה קודם למה? יש לנו תמרים, אז בואו נסתכל. עכשיו אנחנו מסתכלים על ארץ. מה קודם לארץ? זה חיטה, זה אחת, זה שתיים, וגפן הוא שלוש.
במרחק שבסמיכות שלו לארץ ראשונה, נכון? אבל בארץ שנייה זה אחד, זה שמן זית, נכון? וזה שתיים. אז בברכה אנחנו נתחיל קודם עם דבש תמרים, קודם נברך על התמרים. ורק אחר כך על הגפן, על הענבים. קודם התמרים ואחר כך הגפן. כי הוא הולך פה שתיים ושם ושלוש. זה על פי הסמיכות למילה ארץ בתוך הפסוק. זה על פי שולחן ערוך, ממש, זה הלכות של שולחן ערוך. הסמיכות למילה ארץ בפסוק הזה, תדעו לכם, גם גרי צדק לומדים את זה, צריכים לדעת את זה בעל פה. אני רוצה לומר, תסתכלו, הסמיכות לארץ, זאת אומרת זית זה אחד, ואתם זוכרים, זה קל, כי הארץ השנייה, ארץ בטרה, רק שני דברים סמוכים לה. זה שמן זית ודבש תמרים, אין כלום יותר מזה. זאת הארץ הראשונה שיש חמישה דברים. ארץ קמה, הראשונה יש חמישה דברים, יש חיטה ושעורה, אז חיטה ושעורה אי אפשר לשכוח, זה תמיד הולך ביחד. חיטה ושעורה, ואחר כך יש גפן, תאנה ורימון. אז אם אנחנו מסתכלים מה קודם למה, מאחר בדבש הסמיכות שלו לארץ היא, מקום, היא בעצם שני, והסמיכות של הגפן שלישי, אנחנו מתחילים בתמרים, בדבש תמרים, ואחר כך מברכים על ה... ואחר כך הגפן, בסדר? עכשיו, אם עשה טעות ולא תיקן פה ולא חשב שהוא עושה טעות, אז הקדוש ברוך הוא ימחל על הטעות. אבל המטרה היא שתדעי, על מנת ש... הרי אנחנו באנו על מנת ללמוד, אז המטרה היא לדעת מה באמת צריך לעשות. אז באנו בשעה טובה. תראי כמה זה פשוט ברגע שאת מתחילה להניג את זה יום יום. רק בהתחלה זה קשה. רק בהתחלה. חייבים לאכול. במצווה לאכול. עכשיו בואו נמשיך. בואו נסתכל, כיצד ינהג אדם שמביאים לפניו חיטים וזיתים, לדוגמה יש לנו חיטים, ויש לנו גם זיתים, איפה הזית, הנה הוא פה, ששניהם מקום ראשון, הוא קודם מברך חיטה, ואחר כך זית, למה? כי זאת ארץ ראשונה וזאת שנייה, ברור? זאת אומרת, זאת ארץ ראשונה וזאת ארץ שנייה, לכן הוא קודם מברך. עכשיו אני רשמתי ככה, כי כתוב כל המוקדם בפסוק, זה מוקדם לברכה. לכן מברכים על החיטים ועל הסורים קודם שמברכים על הזיתים והתמרים, שכל מין המוזכר תחילה בכתוב קודם לברכה. עכשיו בואו נמשיך. בשעה טובה אנחנו סיימנו את הקדימה לברכה, כל הקדימות, עברנו על כל הברכות במשך הסעודה, ברכות של המוצי, ברכות אחרי, כאילו ברכות שאין המוצי, כשאין לנו לחם על השולחן, נתנו את כל הברכות והגענו להנהגה בזמן הסעודה. עכשיו, לפני שאנחנו עוברים להנהגה בזמן הסעודה, אני רוצה קודם לתת לכם, זה עמוד 11. ברכה אחרונה, לפני הברכה האחרונה. אני רוצה לומר לכם כמה דברים לגבי הסעודה מפיצור שולחן ערוך. תשימו לב, נשים יקרות. כתוב כך, קודם שיברך, אנחנו מדברים על ברכה ללחם, על המוצי. קודם שיברך ייתן שתי ידיו על הפת שיש בהן 10 אצבעות. חשוב שהוא מחזיק את הפת, ששתי ידיים יהיו ככה על הפת, שיש 10 אצבעות ביחד. למה? אומר קיצור שולחן ערוך, תקשיבו מה אומר שולחן ערוך. כנגד 10 מצוות התלויות בפת, לא תחוש בשור ובחמור, כלאיים, לקט, שכחה, פאה, לא תחסום, תרומה, מעשר ראשון, מעשר שני, חלה. כל אלה מצוות שקשורות בפת כנגד 10 אצבעות, לכן חשוב להחזיק את זה ביד ככה, זה ממש מצווה להחזיק את זה. וכל פעם שעושים המוציא, רק ב... זה בסעודה, אבל... מספיק שאני אוכלת לחם סנדוויץ'. סנדוויץ' את מחזיקה גם ככה ב-10 אצבעות. בכל מקרה, כל פעם שעושים המוציא, כדאי להחזיק בכל 10 אצבעות. אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, מצווה להביא על השולחן, מצווה להביא על השולחן, תוסיפו לכם כי זה לא רשום אצלכם, מצווה להביא על השולחן מלח קודם שיבצה. מצווה להביא את המלח קודם שיבצה, כי לפעמים שוכחים ואז מביאים אחר כך. מה המלח? אמרתי לכם, תסתכלו. אני גם כמובן קורא לי שאני שוכחת. מלח, תסתכלו נשים יקרות. לחם זה אותיות מלח. אתם רואים שלחם זה אותיות מלח? זה דברים בסיסיים. יתרה על כן, לחם זה הברית בין הקדוש ברוך הוא לבינינו. למה? כי לחם זה מל, ברית מילה לחטא ימים. תסתכלו, זה לחם. מה לחטא? אתם רואים, זה הברית. הכל, כן, זה מלח וזה לחם. הכל קשור ללחם. מה לחטא ימים? זה ברית מילה בשמונה ימים. ככה באמת צריך לעשות את הקידוש, חייבים לשים מלא מלח. כן, חייבים, אלא מה? כן. לא, זה, אוקיי, אני יודע, למה? כאילו, מה המשמעות? מה לחטא, היא אומרת שזה ברית.
זה הכוונה, אנחנו קורצים ברית עם הקדוש ברוך הוא, וגם אנחנו בעצם מתקנים את האדם הראשון. למה? כי בזעת הפך את אוכל לחם. מה זה בזעת הפך? כשאת נוזלת זעה יש בה גם מלח. זאת אומרת שאת מזכירה את מה שהקדוש ברוך הוא אמר, ככה הקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון, ולכן אנחנו עושים בזה את התיקון לאדם הראשון. זה הדברים הבסיסיים שעליו חיי האדם. בואו נמשיך ותסתכלו. אמרתי לכם, מצווה להביא על השולחן מלח קודם שיבצה, ויתבול פרוסת המוצי במלח, לפי שהשולחן דומה למזבח, והאכילה לקורבן, ונאמר על כל קורבנך תקריב מלח, ולפי שהשולחן דומה למזבח, טוב להיזהר שלא להרוג עליו קינה. תדעו לכם, אפילו אז אומר, תקשיבו טוב, רגע, רגע, טוב, לא, עדיף כשאוכלים שלא יהיה ספרים על שולחן. לא, אבל רגע, תקשיבו, אני אסביר לכם איפה זה מגיע, זה חשוב. כן, נשים יקרות, בספרים לפעמים יש תולעים כאלה קטנים שמאוד לא רואים אותם, בגלל זה עדיף שהספרים כן, בתוך ספרים. אמרתי לכם, אם העין הייתה רואה, אם העין הלא מזוינת הייתה רואה את כל מה שיש בשולחן, לא היית אוכלת, לא היית אוכלת כלום. אבל תקשיבו, נשים יקרות, לכן עדיף לא לשים, ברוכה הבאה נשמה, עדיף לא לשים, חיכיתי לך, עדיף לא לשים ספרים על השולחן כשאוכלים, ואם שמו אז להרחיק אותם מהמקום של הסעודה. כמו עיתונים. כן, אם, כתוב ככה, אם מחלה פרוסות המוצי למסובים, לא יזרקן, לא לזרוק את הלחם. אפילו שאנשים נמצאים רחוק, תקשיבו טוב, ואסור לזרוק את הפת, וגם שלא יתננה לתוך ידו, אלא יניחנה לפניו, לטבול במלח ולהעביר ככה, לשים לו לידו, לא לתת לו ביד, לא לזרוק. נשים יקרות, זה חשוב, לא לזרוק את הלחם. כן, ואז כל אחד לוקח. כל אחד ואוכל מזה, כן, לא. אבל לא לתת לו ביד, אלא שהוא ייקח בעצמו. להניח לידו שהוא ייקח, אם זה בסלסלה, לא משנה, זה אותו דבר. נשים יקרות, הלכות סעודה, הלכות סעודה. יש לי הרבה דברים יפים להראות לכם היום. הלכות סעודה. מי שיש לו בהמות או עופות שמזונותיהן עליו, אסור לו לאכול כלום עד שייתן להם מאכל. דכתיב, ונתתי עשב בשדך לי במתך, ואכלת ושבעת, קודם הבהמה אוכלת. הקדימה התורה מאכל לבהמה. מה זה בהמה? בהמה זה חיה, למאכל האדם. אם יש לך כלב בבית, תן לכלב לאכול, אחר כך תאכול. ולשתייה כן, יש לזה הסבר. הם מקללים. יש לזה הסבר, אני אסביר את זה עוד שנייה. ולשתייה האדם קודם. בשתייה האדם קודם. דכתיב שתה וגם גמליך אשקה. למה? אנחנו לומדים את זה מרבקה. למה בשתייה אדם קודם? מאחר וברבקה אנחנו ראינו שהיא קודם נתנה לאליעזר עבד אברהם לשתות, ואחר כך לגמלים. למה? כי לגמלים, הגמלים, אתם יודעים שיש להם, הם שומרים, בדיוק יש להם מקום, הם שומרים את המים, אז הם לא מתייבשים, אבל בני אדם אין להם מקום לשמור את המים, לכן הם מתייבשים, אבל אוכל יותר קל להם להחזיק מעמד. אז קודם כל מים נותנים לבני אדם ואחר כך לחיות, אבל באוכל נותנים קודם לחיות ואחר כך לבני אדם. ואנחנו אומרים את זה בתפילת שמע ישראל, בתפילת שמע אנחנו אומרים את זה. ונתתי עשב בשדך לי ומתך, ואכלת ושבעת, קודם הבהמה ואחר כך אתה תאכל ותשבע. לא יאכל אדם ולא ישתה בדרך ראוותנות, לא יאכל מעומד ולא ישתה מעומד, ויהא שולחנו נקי ומכוסה יפה, אפילו אין לו לאכול רק דבר שאינו חשוב. לא יאכוס פרוסה גדולה כביצה ויאכל ממנה בצורה של רעפתנות, כן, ולא יאכוס המאכל בידו אחת ויתלוש ממנו בידו השנייה, כמו שהיו עושים פעם הוויקינגים, שהיו מחזיקים את האוב ותולשים ביד השנייה את החלונה. אז זה דווקא אני רוצה להגיד שאני רואה את זה יותר מבחינת האוכל והנימוסים והלאכול באמת בעדינות כמו שזה כתוב, זה יותר אצל הגויים מאשר אצל היהודים. סליחה, היהודים רעפתנים, אוכלים כולם ברעפתנות. אני רוצה להניד, אני לא מעצחות על עם ישראל, אני לא ראיתי ברוך השם. לא, באמת, אני מסתכלת
אני אומרת, אפילו בארוחות שאת רואה שהם יושבים לאכול, עכשיו חג הזה, הם אוכלים יפה, הכל מסודר, הכל ממש בזה. בואי ככה, דניס. לא נקטרג על עם ישראל. אני אומרת לכם, מה יש הלכות? הלכות סעודה, נשים יקרות. הרמב״ם במיוחד יושב על זה דבר דבר, זה חשוב איך אוכל בן אדם, כי הוא יושב לפני הקדוש ברוך הוא, לא יושבים ואוכלים ברעבתנות ובלא דרך ארץ, חייבים דרך ארץ. נשים יקרות, בואו נמשיך. כתוב כך, לא ישתה כוס יין בבת אחת, ואם שתה הרי זה גרגרן נקרא, בשתי פעמים, זוהי דרך ארץ, ובשלוש פעמים הרי זה מגסי הרוח, אם לא כשהוא כוס גדול ביותר, יכול לשתות אפילו בכמה פעמים, וכן כוס קטן מאוד, יכול לשתותו בבת אחת. לא ישוך פרוסה ויניחנה על גבי השולחן, ואו יניחה, או יתננה לחברו או לתוך קערה, כאילו לקח ביס מאיזה משהו וישים אצל החבר שלו. כי שמה הוא מאוס לחברו, אולי החבר שלו, זה הלכות, זה דרך ארץ. דרך ארץ. אני מראה לכם מה יש לנו. אתם יודעים איזה אוצרות יש לנו בשולחן ערוך? אתם לא יודעים אפילו איזה אוצרות יש פה. תדעו לכם, ולא ישתה מכס חברו ויתן לחברו לשתות המותר. כי יש לכל אדם להיזהר שלא לשתות משיעורי כוס ששתה חברו. תדעו לכם, שפה הגמרא אומרת לנו משהו שרק לפני 100 שנה בערך ידעו על זה. כשהגמרא אמרה שאסור לשתות מכוס של חבר, היא התכוונה בזה, ויש בזה כתוב בגמרא. מי כתב את שולחן ערוך? רבי יוסף קאו, והרמ"א נתן הגאות, ויש אחר כך מפרשים לזה. אוקיי. יש שולחן ערוך, אם אני אראה לכם, תזכירו לי, אני אראה לכם איך זה נראה, שולחן ערוך המלא. אני אראה לכם, כי הקיצור שולחן ערוך זה רק המצוות שאנחנו צריכים את זה היום. שולחן ערוך כולל את כל המצוות. בסדר? זה כל הכרחית. יש ברוסית גם כן, יש. נשים יקרות, בואו נמשיך. רצית להסביר לנו למה אסור לשתות מהם. כן, תראו כמה זה יפה. אל תפריעו. תקשיבו שאני אשאר בריכוז. היו לי הרבה דברים לתת לכם, והיה לי גם דיבוק היום לתת לכם בשביל להראות לכם מה יש בכוס מים. מהחפץ חיים, והוצאתי את הסיפור של החפץ חיים, אני חייבת, אז תביאו לי שאני אזכור כל מה שאני רוצה לתת, שאנחנו נהיה בו. אז אנשים יקרות, תקשיבו. למה בעצם, מה אני אומרת, למה הגמרא כל כך, תראו מה זה, לפני 2000 שנה בהרכתבות הגמרא. ושם בפירוש אמרו שלא ייתן אדם לשתות לחברו מכוס שהוא שתה. ושם כתוב גם, אין לי פה את הציטוט ממש, אבל יש לי אותו בבית, כתוב בפירוש, למה לא ייתן לחברו לשתות מכוס שהוא שתה? למה? שמה הוא יגרום מחלה לחברו. רגע, אבל זה לא בטח. רק עכשיו נודע לנו על חיידקים. רגע, נשים יקרות. תמותי, או שאני אתן לך את המוות. זה משהו אחר, זה לא חיים ומוות בצורה כזאת. אני מדברת באופן עקרוני, שאת יושבת פה ברווח. אני מדברת ברווח, אני יודעת. אני מדברת ברווח. שיש לך, יש לך, ברווח. לא שזה... אני אסביר לכם. נשים יקרות, תביאו לי לסיים את המשפט, אתם תבינו הכל. אני מדברת על רווח. עכשיו, בן אדם שאתה, למה התכוונו? אני רוצה שתבינו את העומק של המחשבה. היום אנחנו יודעים שיש חיידקים, וזה מסוכן שאדם שאתה מהאדם, כי את לא יודעת אם הוא עכשיו סיים ברונכית, והוא מביא לך לשתות משהו שתה, ועוד יש עוד שאריות של חיידקים, ואת שותה את זה אחריו, ואת טיפה רגישה, ואת כבר קלטת את הכל. כבר קיבלת. יתרה על כן, חז"ל אומרים, תראו מה זה, וזה לא עכשיו, זה 2000 שנה אחורה. זה מה שהם אומרים, ואנחנו רק יודעים היום על חיידקים, כי בסביבות 150 שנה אחורה אנחנו חוזרים. לא היו אז מיקרוסקופים. כל זה תורה שבעל פה שעברו מפה לאוזן ממשה רבנו מעמד הר סיני. אתם לא מבינים איזה חוכמה יש לנו בתורה שלנו. אם היינו יודעים את מידת החוכמה שיש בתורה, זה פשוט לא להאמין. איזה יופי יש לנו בתורה, איזה דברים שלא היו בכלל שום אמצעים טכנולוגיים להגיד את זה, אלא פשוט ידעו את זה. אני רוצה לתת לכם, להראות לכם דוגמה. יתרה על כן אמרו, שמה האדם עצמו יהיה נושא של מחלה, אבל הוא לא חולה. אבל האדם השני שישתה מזה, הוא כן יכול להתפרץ אצל אותה מחלה. נוגדנים. לא, אין את זה. ולאותו אדם יש גם את הנוגדנים נגד, אבל הוא יכול להיות נשא של המחלה, והחבר ישתה והוא יקבל את המחלה. עד כדי כך, כשאמרו חז"ל, לא היום, לפני 2000 שנה. זה לא היום, זו תורה שבעל פה שעברה מאב לבן, מפה לאוזן.
לא נכתבה. היא נכתבה בעקבות חורבן בית שני, כי לא הייתה ברירה, כי פחדו שהיא תשכח. אז היא נכתבה. אבל תבינו איזה חוכמה הייתה לעם ישראל, ויש לה עד היום, רק שאנחנו נראים לא בקיאים בחוכמה הזאת. עכשיו בואו נמשיך. כתוב כך, לא יהיה אדם קפדן בסעודתו, כי האורחים ובני הבית מתביישים אז לאכול. כלומר, שיקבל את האנשים בסבר פנים יפות שלא יתביישו לאכול אצלו בשולחן. כי חושבין פן מתרכז ומקפיד על אכילתן, יימנעו מלאכול כמו שצריך. תראו, זה דרך ארץ. אין מסיכין בשעת הסעודה, אפילו בדברי תורה, מפני הסכנה שמא יקדים קנה לוושת. תקשיבו טוב. ואפילו מי שנתעטש, אסור לומר לו אסותא, כלומר לבריאות. עד כדי כך, בשביל שלא יקדים קנה לוושת. יקדים קנה לוושת, הקנה של דרכו עובר האוויר והוושת שלא יחנק, שלא יכנס האוכל בדיוק לקנה של האוויר. נשים יקרות, תשימו לב, אבל שלא בשעת אכילה, מצווה לומר על השולחן דברי תורה, ויש להיזהר בזה מאוד. ומנהג טוב לומר אחר פרוסת המוציא מזמור לדוד השם רואי לו איך שר. זאת אומרת, פרק כ"ג בתהילים. אבל אומרים את זה לפני. כן, אומרים לפני, אפשר להגיד גם אחרי, בפירוש כתוב בשולחן ערוך. אני רוצה לומר לכם, ייזהר מאוד בפירורים, ייזהר מאוד בפירורים שלא יזרקם פירורים של לחם מהשולחן. זה קשה לעניות, זה מביא לעניות. מה, לא הבנתי. ייזהר מאוד בפירורים של לחם, כן, את זוכרת? אני זוכרת. כבר אמרתי לכם פעם, ייזהר מאוד. נשים יקרות, לא לזרוק פירורים, כן. בכלל לא לזרוק. את לוקחת את כל הסוף, לזרוק ליונים. או שתוכלי, ואת יכולה, את יודעת, אפשר לשים על הדג. אתם יודעים ש... כל השכמה מלא פירורים, תספי אותם. בטח, תמיד אני אוספת אותה, את יכולה לסוף עם ניילון. יש לנו מה... אז אני רוצה לומר מה... אני אגיד לך מה, את יכולה לקחת הפירורים לזרוק אותם ליונים, לסיפורים בחוץ. רגע. אני אגיד לך מה אנחנו עושים. אנחנו את הפירורים של הלחם, בייחוד בסעודה של יום שישי בלילה, אני פשוט אוספת אותם. אני לוקחת ממש חתיכת זה ואוספת אותם. עכשיו זהו, אפשר לקחת את הפירורים ולשים, כן, בדיוק, הנה, תקשיבו, תביאו לי להקריא לכם. ייזהר מאוד בפירורים שלא יזרקם, בקשה לעניות, אבל יקבצם ויתנם לעופות. אני באמת נותנת את זה לעופות. איזה עופות? לציפורים. אני מוציאה את זה החוצה. לא, אצלנו יש יונות. יונים. יש. אני רוצה לומר לכם. אבל מה עושים היום עם הפלסטיק? נכון, אמרו לנו תכלס. כי אנחנו אוספים את הפלסטיק וזורקים. אז תעשבי את הפלסטיק נקי עם הפירורים, את הפירורים. אי אפשר ללחות את הפירורים מהפלסטיק הזה, הוא דק. לא, זה לא הכל, לא בשביל זה. שולחן הרבה אנשים, מכנים. בסדר, אם אין ברירה, אין ברירה. אבל אני אפשר להימנע ולעשות אותם בחוץ. לא נכון. נשים יקרות, אם יש פירורים על הרצפה, לאסוף אותם, לא לדרוך עליהם. מאוד חשוב להקפיד על פירורי לחם. וקושרים וזורקים. אבל אם יש לך אפשרות, תעשי תזרוקי, תביאי את זה לציפורים, תביאי את זה לאופן. עכשיו, יום שישי בלילה לזרוק את זה החוצה, או לעשות עד מוצאי שבת? עד מוצאי שבת, ביום, בדרך כלל יום ראשון אני שמה להם את הכל. אני לוקחת מה שנשאר. אני אצלי לשים יד, שיבואו לי ציפורים, אני יכול... גם למטה אפשר להוריד, או למטה? להוריד למטה והציפורים יאכלו. תשתמשיס. היה לי הרגל ש... זה יונים, למטה, טוב לי יום שם. הייתי עוצרת ברמזור, שדורקת את זה לשבורים. בפעם האחרונה, אני דורקת, פתאום אני רואה מכונית של העירייה, עם אולי 6-7 עובדים יצאו. לא, לא, דון דודה. בטלפונים, לקחו לי את הפלג, בטלפונים, לקחתי את בשקית, ואמרו לי, יוגלי נתיק, טוב, תיזהרו לא לזרוק במקום שפקחים נמצאים. אני מכתיבה אותם. עכשיו הם ישים אותם בתנור, את יודעת, זה
פלסטיק הזה. תשים טיפה פיפרות, זה מעולה. כל מיני פירורים של לחם, תחיל לכם. פירורות, תשימי מלמעלה. למה אני לא אוהבים את זה לפה? לא, אבל אני אוהבת את הכל מרכיבה, שמה בגלל מאוד נעלו לחרים. נשים יקרות, בואו נמשיך. אין מסתכלים בפני האוכל והשוטה ולא בחלקו שלפניו כדי לא לביישו. אסור להסתכל בצלחת של מי שאוכל לידך בשביל לא לבייש אותו ולא בדרך שהוא אוכל. היית חוזרת רעבה, מסתכלים עליי גם אני אוכלת, לא אכלתי בכדי לא לביישו. בפירוש זה משהו אחר של בעליך, אבל אני מדברת על אורחים שנמצאים בסעודה. כל מאכל... תקשיבו נשים יקרות, כל מאכל ומשקה, אני לא יכולה פשוט להרים את הכל, כל מאכל ומשקה שמביאים לפני האדם שיש לו ריח והאדם תאב לו, צריך ליתן ממנו מיד דבר מועט למשתמש, לפי שמזיק לאדם שרואה לפניו מאכל שהוא מתאבה לו ואינו אוכלו ממנו. זאת אומרת, גם אישה בהיריון, היא מריחה מה שאנחנו עושים, הוא ישר עצים, רצים להביא לה, חובה להביא. לכן נשים יקרות. אחרת רוצה סימן מידה. כן, אבל מה... כי זה העובר מתאבא לו. מה בתשבע אמרה על השירות? בתשבע אמרת משהו על השירות? אמרת משהו, היא לא שמעה אותה חלם. על השירות? לא, לא, עכשיו, עכשיו. זה דברים חשובים, תשימו לב, כן. למשל, אם תדעת, בקיץ עושים ברביקי ואת מריחה את הריחות האלה, אני יורקת. שלוש פעמים. למה? זה ארוחה מהבית. אני יורקת שאני לא אבלה, לא אבלה את זה ארוח כזה. נשים יקרות, נשים יקרות, רגע תקשיבו, קרמלה אמרה משהו מאוד חשוב. בסעודה של שבת כשאנחנו מקדשים, קודם כל אוכלים את הדג ורק אחר כך אוכלים בשר, ולא אוכלים עם אותה צלחת ואותו מזלג. אני רק מזכירה, גם ביום רגיל, גם ביום רגיל, דגים ובשר לא אוכלים ביחד. בואו נמשיך, כן. גם באירועים. דגים וגם את זה לא אוכלים ביחד. אבל אוכלים... אבל את כן יכולה לאכול דגים עם גבינות, דג מאושן עם גבינות, כן אוכלים. כן, זה נכון, צודקת. נשים יקרות. I like it. תראו. מי טוב? בואו נמשיך, כן. הרינג? או. קרימסאפ? או. Oh my god, crazy about it. אני יודעת שזה מעורר שיחה. אני יודעת שזה, אני מבינה שזה מעורר שיחה. לא ייתן אדם לאכול אלא למי שיודע בו שיטול ידיו ויברך. זאת אומרת שמי שבא אליך לשולחן אורח, תדאגו שהוא ייטול ידיים וישב איתך ויוכל ויגיד המוצי. בסדר? ייטול ידיו ולא יאכל בלי נטילה. בסדר? כל המעשה את חברו לדבר מצווה כאילו עשה בעצמו. חובה ליטול ידיים, כן. מה, מה, כאילו את בעילה למישהו? את תבקשי מאוד יפה, באמת זה בעיה. זה נקרא לכבד את המקום. תגידי לי ליטול ידיים? אם, את יודעת מה... גם אולי הם לא עושים, וגם אולי את יודעת שבסוף הארוחה הם לא אומרים לך את המזון גם. כן, אבל אז תגידי, את הוציאו אותם מדי חובה. עכשיו, אם יש בעיה, ואתם עומדים, רגע, אם יש בעיה, יש פה שאלה טובה. שקט. ובא אליכם אורח. והוא לא יודע לכבד את המקום, קורה כזה מצב. כן. עכשיו תקשיבו.
כן, אני אגיד לכם למה. עדיף לא להלבין אדם בפני רבים, כי זה אין לאדם חלק בעולם הבא. אז אם קורה כזה דבר, על מנת לא להלבין את האדם, אפשר לבקש ממנו לטרוד ידיים, להגיד לו, נגיד, אתם רואים, הילדים שלי, ואני רוצה ללמד את הילדים, תמיד אפשר למצוא המטלה. אני רוצה את הילדים הקטנים ללמד על נטילת ידיים, אז תעזרו לי. אפשר לבוא בגישה כזאת. לא לבוא. לא, אצלנו עומדים גברים. לא, אבל היא צודקת, יש כאלה מקרים. נשים יקרות, היא צודקת, יש כאלה מקרים, זה קורה. יש מקרים. יש מקרים. לכן... יש מקרה, אבל אני רוצה לומר לכם, חלילה לא להלבין אדם בפני רבים, כי אין לו אותו אדם שעושה כזה דבר חלק לעולם הבא. לכן צריך למצוא בדרך טובה. לא מצאתם בדרך טובה, בקשו סליחה מהקדוש ברוך הוא, תביאו לו לשבת, כי אין ברירה. בשבילו להנביא. תביא לו, אבל אם הוא יושב איתך בסעודה, היא צודקת. אם יושב בסעודה, זה בעיה. זה בעיה. ואם הוא יושב איתך בשולחן? אין לו מצווה של ברכה. קודם כל, לגוי אין נטילת ידיים ואין מוצי. נתחיל מזה. אז הוא יכול לשבת. עכשיו, עדיף שגוי יישב, אם עשית שולחן, לעשות בשולחן אחר, ולא בשולחן שאת יושב לברך אותה. אוקיי. טוב, כתוב כאן, אישה שאין בעלה אימה, אין לה לשתות יין, ואם היא במקום אחר שלא בביתה, אפילו אם בעלה אימה אסורה לשתות, כדי שלא תשתתה. אתם מבינים? יש נשים ששותות ומגיעות לידי השתתות. והוא הדין שאר משקין המשקרים, ואם היא רגילה לשתות יין בפני בעלה, מותרת לשתות מעט. שלא בפני בעלה, בכדי לא להתבזות לפני בעלה ולא להתבזות, ואני ראיתי נשים ששותות יין ומתבזות לחלוטין ולא שותות בעצמן אחת. לכן אסור, אסורה שתיית היין, תקשיבו, אסור לאורחים ליטול כלום ממה שלפניהם, ליתן ביד בנו או ביתו של בעל הבית, כי שמה אין לבעל הבית יותר ממה שהביא לפניהם, והתבייש שלא יהיה להם די. אבל אם יש על השולחן מוכן הרבה ומותר, מותר לקחת. צריך לחכות שבעל הבית ייתן אישור לאכול. יגיד לכם, בבקשה, בכבוד, משהו בכדי לא לבייש את בעל הבית, אולי אין לו. שיבו טוב, רק כשיש לו, כשאתם רואים שזה בשפע, ונכנסתם, וזה זה בסדר לגעת. כתוב, הנכנס לבית, לא יאמר תנו לי לאכול, עד שיאמרו לו הם. אסור לאכול מסעודה שאינה מספקת לבעליה, שזהו אבק גזל. אף על פי שבעל הבית מזמינו לאכול אמו, והוא אבון גדול ומן הדברים שקשה לשוב עליהם. זה אומר הרמב״ם. זה אומר, אתם יודעים לדוגמה שיש איזו מצוקה כלכלית למישהו, ואתם יודעים שאין לו בקושי לפרנס את המשפחה שלו, אסור לקחת מהאוכל שלו, שלא יהיה גזל, לא לגזול ממנו, כי אתם תבואו, בטח שהוא ישיב אתכם לשולחן איתו. אז כתוב בפירוש שאסור. למה? כי זה נקרא אבק של גזל. דבר נוסף, כן, אבל אם הוא מזמין אותך ואת לא אוכלת, את מבייש אותך. כן, אבל אז תגידי שבדיוק אכלת וזה, אולי תבכי על משהו קטן וזהו. תגידי שאת לא מסוגלת לך, זה בדיוק בת מסעודה. זה בצורה יפה תגידי לו. אם את דואר העבר, אז תסבלי. לא, אבל אסור אם אין לו בעצמו מספיק בשביל לא לילדים שלו, עדיף לא לקחת. עדיף לא, אבל אם קרבת בת, ואת יודעת שאין לו. רק בהפתעה. כן, ואת בת, ואת נמצאת שם כבר, ואת יודעת. ובדיוק זה זמן הארוחה, מה? אי אפשר לך. כן, אבל אני מסבירה, את האורח, עכשיו את בת, נגיד הוא בא אלייך, ואין לבן אדם משהו לאכול פה שלא נדע, לא לאכול אצלו, להגיד לו שאתם, בדיוק עכשיו, אני ממש לא מסוגל. תודה רבה, אתה יודע שהייתי יושב בכיף לאכול איתך. אבל זה לשקר. אבל עכשיו, זה לא נקרא לשקר, עוד פעם. זה לא נקרא, זה נקרא על מנת לא להלבין את פניו, שאת יודעת שאין לו אוכל שם. בכדי שיהיה לו לסובה ולמשפחה שלו, כי אחרת זה נקרא גזל. ממי שאוכל מאדם שאין סעודתו מספיקה לבני ביתו, זה נקרא שהוא אכל מגזל. שעד כדי כך. זה מזכיר שפעם איזה רב גדול נכנס לאכול, הוא והחסיד שלו נכנס לבית של בן אדם. ואותו אדם הוא ידע שאין לו מספיק אוכל והזמין אותם לאכול. אמר הרבי לאותו אדם, תשמע, אני לא יכול לאכול. אז הוא אומר לו, למה? בוא תשב, תסעד איתנו בשולחן, הנה אשתי, הילדים, בוא תשב איתנו. אמר לו, אני לא יכול כי הרופא אסר עליי לאכול. רופא, תקשיבו, תראו כמה יפה. יצא החוצה, אומר לו החסיד, אבל אתה רבי, איך יכול להיות שאתה משקר לאדם? הייתכן ששיקרת לו? איזה רופא אמר לך? אתה בריא כולך. איזה רופא אמר לך לא לאכול? אמר לו, אתה יודע מי היה רופא גדול? הרמב״ם.
הרמב״ם היה רופא של מלך מצרים. והרמב״ם כתוב במשנה תורה, כותב בפורש שאסור לאכול מסעודה שאינה מספקת לבעלה, כי זה אבק גזל. לכן הוא לא שיקר, הוא אמר תמיד. עכשיו אני אגמור את השיעור הזה, הגענו לברכה האחרונה, ואנחנו נעשה את זה בלי נדר בפעם הבאה. אנחנו בעמוד 11. יש לנו 11, והיה לי הרבה על זה, ובסדר, בלי נדר, בעזרת השם. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נעשה בלי נדר, רציתי לעשות רבי מאיר בלנס. כן, זה מה שאנחנו נעשה, רבי מאיר בלנס בלי נדר יהיה שבוע הבא, בדיוק לפני חנוכה, עם דינים של חנוכה, ואחרי זה אנחנו נחזור לסיים את זה. אבל אני רוצה לתת לכם משהו שיהיה מושג, למה באמת חשובות, דיברנו על כל הברכות שלפני הארוחה, לפני שאנחנו הולכים בכלל לברכה האחרונה. אני רוצה לתת לכם דבר שקרה, סיפור אמיתי, לקחתי את זה מספר המהפך, זה מסופר על החפץ חיים, וכתוב ככה, ועוד מעשה אשר הראה בזמן החפץ חיים בשנת תרסת, 1909, וכפי שהיה נוהג הגאון הצדיק רבי אלחנן וסרמן, לספר מדי שנה בשנה בחג הפורים את אשר ראו עיניו, ואלו דבריו כלשונם, תקשיבו אותו. על דרך מאיששיק לווילנה, 2 מייל מאיששיק, יש כפר הנקרא סטרלצקי, סטרלצקי, אני לא יודעת, זה רוסי. כן, בסמוך לכפר פסלי. ושם גר יהודי ושמו נחום, זה סיפור אמיתי. והנה בשנת תרסת, יום חמישי, דלת אדר, בא נחום עם ביתו בת 14 לרדין, אתם יודעים, לחפץ חיים. אל החפץ חיים, ביתו הייתה חולנית, והאב אמר שיש לה דיבוק. עכשיו, מה זה דיבוק? דיבוק שזה רוח של אדם מת שנכנסת באדם חי, שלא נדע מצרות. דיינו נכנס לתוכה איזו רוח של אדם שכבר נפטר, וסיפר לי אב כיצד נכנסה הרוח לתוך ביתו וכך אמר. אחר חנוכה, מביא את זה, זה בדיוק לחנוכה, בחודש טבת, דיינו בערך לפני כחודשיים, כי זה הוא בא אליו באדר, נפל אצלנו סוס ומת, ברפת. תכף בשומנו זאת יצאנו אנשי הבית בבעלה, וגם ביתי יצאה, הבת שלו בת 14 יצאה. בחזרתה מהרפת הייתה מכוסה בזיעה ונכנסה אל הבית ושתתה מים קרים, ומאותה העת חלתה, מאותו רגע נעשתה חולה. בתחילה היא אוחזת, היה אוחזה לפעמים מתכווצות חזקה, פתאום הייתה מתכווצת, כאילו הביטות, שלא נדע, ואז הייתה נופלת כאבן דומם בלא שום הרגשים, כאילו לא מרגישה כלום, וכשזה היה קורה לה לא ידעה כלום מהנעשה אימה. רק, כתוב ככה, רק שהייתה בלא כוח, בלא יסורים. אחר כך היה נשמע מנה קול מנגן, היה יוצא לה קול. ואחר כך היה מדבר. והגיד לי הקול, תקשיבו, איך שהייתה, אותה הרוח שנכנסה בביתי, הקול התחיל להגיד לו. אמרה לו הקול, נערה בת 12, היא אומרת לו, אני הייתי נערה בת 12, זאת רוח של נערה בת 12, אצל הורים זקנים. ומצבה הרע הביאה לזה שתמיר דתה, היא אמירה דתה, הייתה יהודיה והפכה להיות אמירה דתה. והיא הייתה אז בעיר קטנה, תקשיבו טוב, הייתה אז בעיר קטנה, וילדי ישראל היו רצים אחריה וקוראים אותה משומדת. משומדת זאת אומרת, אחת שאמירה דתה. והלכה עם נוכרים שונאי ישראל וחנקה שני ילדי ישראל, הרגה שני ילדים. וחמש שנים אחרי זה, כשהייתה בת 17 שנה, מתה. ודנוע בבית דין של מעלה, הסבירה לי הרוח, כיצד היא מתגלגלת. עכשיו אני מספרת איך התגלגלה. התגלגלה בעולם, מאותה עת, מהרגע שמתה בגיל 17. בתחילה, אחרי פטירתה, נכנסה הרוח שלה לתוך הצלם של קברה. בצלם של הקבר, איפה שהאבן והכל, היא נכנסה הרוח שלה. אחר כך ניצו את הצלם, שברו את הצלם. נכנסה לאילן. קיצצו את האילן, ולבסוף נכנסה לתוך אבן, שהייתה מונחת ברפת. באותה רפת של האיש הזה, של האיש נחום. של הסוס. של איפה שנמצא הסוס. כן. שהסוס עמד שם, וכשנגע הסוס באבן, היא נכנסה בו ומת. כאילו מהרוע שהיה בה, היא נכנסה בו והוא מת. מהסוס, היא נכנסה לסוס, ומהסוס היא נכנסה לתוך הכוס מים שהייתה שם. והוסיפה הרוח ואמרה, בעת שכולכם נכנסתם במרוצה, היא ראתה אותה מראה, נכנסת במרוצה לרפת, ראיתי את כולכם, וגם אותי, את בדך היא אומרת לו, ראיתי. ובכלל לא רציתי להסתכל עליה. ועוד אמרה שבפסח שנה זו ימלאו 5 שנים מעת פטירתה. וישארו עוד 10 שנים, היא אומרת, של תיקון שהיא צריכה לעבור. ושאלתי אותה, אבל מה יש לך מילדתי? השאל האבא נחום, לפני שהביא אותה לחפץ חיים. זה קורה כשהוא מדבר איתה, לפני שהבין שיש לה דיבוק.
היא אומרת לו, והשיבה לו הרוח בקול עצב מאוד, רבי נחום, אתה לא יודע שרע לי? והמשכתי לשאול לך רע? כי את חוטאת, אבל מה השמה ביתי? והשיבה, היא גם כן חוטאת, והוסיפה לשאול, במה? והשיבה לי, ילדה כזאת שהיא שותה מים צריכה לברך. אם היא הייתה מברכת, לא הייתי יכולה להיכנס אליה. תתארו לכם מה עושה ברכה. כל זה סיפר הרב נחום לרבי אלחנן. ועכשיו אני מספרת לכם מה קרה אחרי זה. בערב שבת קודש, כאילו אני מספר, הם הלכו לעיר רעדים ופגשו אחד את השני. ושואלים ככה, שאלו את הנשמה, רבי אליהו שאל את הרוח, מי ממונים עלייך? והשיב השדים. ושאל מה שמם והשיבה, לשם מה אתה צריך לדעת זאת? והוסיפה ואמרה, בעת שאני נכנסת לאיזה חפץ או לאיזה גוף, אני נסתרת כמו במקלט, והרוטפים ממתינים לי, ותכף כשאני יוצאת, הם חובטים ומקים אותי, מגרשים אותי החוצה. וגם סיפר לי רבי אליהו, שבעת שהכל היה מדבר, הביטו כולם בתוך פייה וראו שלשונה אינו מתנוע בכוח עצמו, אלא כמו על ידי כוח אחר. ואז ממשיכים ומספרים ששאלו אותה, כאילו, אם יש לה מנוחה, אז היא אומרת, אמרו לה, הלא הרשעים יש לה מנוחה בשבת, בשבת קודש באותו עולם, ומדוע אין לך מנוחה? והשיבה שכל מי ששבת בשבת קודש, זאת אומרת שמר שבת, בזה העולם יש לו מנוחה גם שם בשבת קודש. לכל מי שלא שמר את השבת קודש, בזה העולם גם שם אין לו מנוחה. תראו לכם שזה היה חידוש גם בשבילי, ממש. ואני רוצה לומר לכם, אני רוצה לומר לכם, נשים יקרות, תקשיבו מה היה התיקון שלה. למה חשובות התפילות? תראו כמה חשובה הברכה. תשימו לב, וכתוב ככה, וממשיך רבי אלחנן, ביקשתי שבעת שתחל הרוח לדבר יודיעו לי, ובשבת קודש אחר הצהריים התחיל לדבר, שכעת היא מדברת הודיעו לו. ותכף הלכתי לשם, שאלתי את הרוח, את יודעת מי זה החפץ חיים? השיבה לי, אני יודעת, הוא תנה גדול. ושאלתי אותה, אם הוא יבקשך לצאת מהחולה, האם תצייתי לו? והשיבה, אני אציית. ואמרתי לה, באמת הוא מבקש ממך לצאת, והשיבה, אני אצא. שאלתי, מתי תצאי? השיבה, היום בערב. שאלתיה, לאחר שתצאי מהחולה, האם לא תשוב להיכנס אליה? והשיבה בזו הלשון, אם יאמרו אחריי קדיש, לא אכנס שוב. אך אם לא יאמרו אחרי קדיש אכנס שוב, ואם לא אליה אז אכנס לאחותה. והמשכתי לשאול מי יאמר אחרייך קדיש, והיא ענתה שני רבנים, אני רוצה ששני רבנים יאמרו אחרי קדיש, שני אברכים. שאלתיה, למשך כמה זמן יאמרו אחרייך קדיש? אמרה צריך להגיד אליה שבוע בשביל שאלת תיקון. שאל אותה מאיזה מקום, והיא שואלת אותו מאיזה מקום לצאת מהגוף? אמר לה, כתוב, ולא ידעתי מה להשיבה, ואמרו לי, האנשים העומדים שם, תאמר לה שתצא דרך האצבע הקטנה. וכך אמרתי לה, ובתוך כך ניסה בחור אחד, גם כן לשאול שאלות, והיא לא רצה לדבר איתו. ובעת שהתפללנו ערבית במוצאי שבת קודש, אחר קריאת שמע באמצע הברכה, אמת באמונה, נכנסו אנשים והודיעו שכעת היא יצאה. כתוב, הנערה החולנית, בת 14, החלה לצעוק, כאן כואב לי, ואחר כך הכתף כואב לי, ואחר כך הזרוע כואב לי, ואחר כך התנפחה פיסת היד. ואחר כך האצבע הקטנה, ואחר כך שמעו כל נפץ בזגוגית החלום כשהיא יצאה מהאצבע. אחר כך התנפצה הזגוגית, וראו ששברה החלום לצאת החוצה. כל זה הרה בבית, כאילו קרה שם בבית, ואחר כך כתוב ש... את כל זה ציבה החפץ חיים לעשות מניין בעלייה בלמדו קודשים, בלמדו קדושים, וגם החפץ חיים מתפלל עימם, וכשסיימו את התפילה למדו משניות עבורה, וככה בעצם עזור לה לתקן את עצמה. תראו כמה חשובה הברכה הראשונה. כאילו שאנחנו לפעמים לא מתייחסים לזה ואולי שוכחים, אבל הברכה מאוד חשובה, כי חלק מזה זה גלגול של נשמות שאנחנו בעצם עוזרים להם. כשאנחנו לא ברך, אנחנו מקבלים את מה שהם, טמון בהם אצלנו. אני רוצה לברך אתכם, נשים יקרות, שיגיע המשיח, תתנו לנו אמן, אמן, אליהו, נביא זכור.